חשבתי מה לכתוב כשאעמוד מולכם, משהו קצת מיוחד. חרשתי 1000 נאומים ושלל רעיונות, ובסוף החלטתי אל הרמטכ"ל לפנות. לכבוד ראש המטה הכללי של צה"ל, רב אלוף בני גנץ, שלום רב. אני, עדי שרר, רכזת שכבת י"ב בתיכון ליידי דייוויס בתל אביב. עומדת להפקיד בידיך בחודשים הקרובים אוצר יקר ורב ערך. 241 בוגרים, כל אחד מהם אבן יקרה, בעלת צורה וזהות אחרת. חומר גלם טהור וזך שיעברו אצלך תהליך ליטוש. יכול להיות, כמו שקורה עם אבנים לא מלוטשות, שלא תבחין ישר בברק שלהם. גם אני לא הבחנתי בו מיד. אך כשתלמד להכירם, תבחין עד כמה הם נבונים, שנונים, לעתים מדי, מוכשרים, רגישים, אינטליגנטים, סקרנים, ובמילה אחת, פשוט איכותיים. על מנת להכין אותם לצפוי תחת פיקודך, גם אני ניסיתי ללטש אותם מעט. עברנו טיולים, הרצאות, סדנאות, את המסע לפולין. אין לי ספק שכל אלה ביגרו אותם וחידדו בהם עוד יותר את הערכיות והחינוך לתרומה ואהבת המדינה. אני כבר מכינה אותך שלא הכל ילך חלק. לא כולם יקבלו בהבנה ובאהבה את העובדה שיצטרכו ללבוש מדים על תקן תלבושת אחידה, להשכים בשעת בוקר מוקדמת, להתארגן בפרק זמן מוקצב ללא אפשרות לתוספת זמן, להיפרד לזמן מה מהאייפון ועוד. אבל אני בטוחה שעם הזמן הם יפנימו את החשיבות והצורך במשמעת, סדר וארגון. תצטרך לעזור להם קצת בזה. מה שהקל עליי לאורך כל הדרך הוא שלא הייתי לבד במערכה. לצידי ניצבו ההנהלה, המחנכים, מורים מקצועיים וכמובן ההורים. כך שגם לך אין סיבה לדאגה. כי כולנו יודעים שגם לצדך ניצבת חבורה של מפקדים משכמם ומעלה, שללא צל של ספק, אחוז לא מבוטל של החבר'ה הנהדרים האלו שאני שולחת אליך, יימנו עליהם בעוד זמן מה. אז מר גנץ, פתח זרועותיך וקבל בחום הערכה והענווה את האוצר שלי, ושמור עליו מכל משמר. אני גאה ונרגשת להעביר אותו אליך. בברכה, עדי. ואתם, בוגרים יקרים, קחו את הצידה שצוידתם בה בשנים האחרונות, מי ייתן ותהיה לכם לעזר. צאו לשלום, והכי חשוב, חזרו בשלום. תרשו לי בבקשה עוד דבר אחד, ואושר אני אשמח אם יהיה גם אור על הקהל קצת. ביום מרגש ומיוחד שכזה, חשוב וראוי לציין את שותפינו לתהליך שהובילו אתכם לנקודת סיום זו. אני יותר משמחה וגאה להזמין לבמה את אותם אנשים שעמלו ודאגו לכם לאורך כל הדרך. להם אנו חייבים תודה ענקית. אני מבקשת מכל המורים המקצועיים שכיבדו אותנו והגיעו לערב הזה לעלות לבמה. בגן העדן של ילדי אשר היה בורח, הייתי חלק ממנו, היום אני אורח. בגן העדן של ילדי אשר היה בורח, הייתי חלק ממנו, היום אני אורח.